فيها غير فيها غير ايوه اليوم ما تاريخ ايش بعتها اليوم ما تاريخ لا فاضي لا بس يوم شبات عيد الفطر يوم شبات يوم شبات ما أمرتي يوم شبات أنا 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 أنت رايح على شلون ويوتين على ملا يوم شبات اليوم عارف روش خودش מחר מתחילים ראש חודש, יום שבת ימלא, אז זה יפה. וואלה, אתה עושה יפה, כל הכבוד. כן, כן, כן. מה לא? רואים עליו, הוא... לא, זה לא ספור. הוא מיישב, אבל אני. וואלה, וואלה. לא, אני כל כך. אל תגע כלום, אל תגע בכלום. سمعت ارجع كلوب هات تقع بكلوب شو مدبر מה? זה יופי קשר... זה יופי או קושר? כן! חזק! חזק! יפה יפה מגיע באמת מגיע מה? בחורה מביא לך כוס קפה אתה נותן לתי ב-20 שקל אחי רבבג מה? הוא לא שווה את זה? שקל ריתה חולצה, כמה נהיה? אלף שקל מינימום! הנה בוא יש את השקית, הנה קח מפה קח, זה אותו דבר במחיר, אותו דבר הנה תמלא הכללים הוא עביר לפני כן הכללים, נו הוא מביא לחיילה שלו, שוב. חיילה שנייה. לא, הנכדה שלו מתחתן. לא, הוא מביא שוב. לא, אבטח, מה הבעיה בשביל? אנחנו בעיה בראשונה לא יודעים להתחתן. מה הבעיה בשביל? נגד הרעה הוא עושה, הוא לא עושה נגד הרעה, מה יש לו חיילה, הביא אותה, הביאו. כן. מסקנדינביה. מה זה? זולדין, את עיניים כחולות, נבחרות. סלנה שואת, אה, חסנה. הוא פוחד מהאנשים, הוא מביא לשוב. אבא. מה אמר הרב? תביא שוב. ايوه حصل يا هو مضروبات شيء في شيء على صلاة طالع شكرا روح حبيبي والله الله لا يخلف عليك ياكل هذا حاجه تشطوع ايه لا תעשה לי גם חוט שאני יכול לקשור אותו לקיר, בסדר? אחי הרגע, הכל ידע. אתה רואה איך עין הרעה? אתה רואה איך עין הרעה? אללה יסתור. אבל שערות תפלו לו. אנו מחדש עכשיו. מחדש לעשות את זה. אבל הם יפים, גורמים, תגיד, איפה השום הזה? נכון.
חצי, הייתי לוקח כמה כאלה פסיקה. לא, בודדים, תיקח, שתים אותם בזלה. בודדים, שאוכלים, עכשיו צריך יבש. זה עכשיו, אחי, דעים ששמים באוכל, בא ליבש, בא לבקר. כן, הכי טוב, פרש. זה כבר אחת הזיג באופי עכשיו אתה תנסה, תעשי ככה תראה ואתה בין הטעם הזה וטעם להביא אבל קשה לקלף מה עובד גם הכי קל לקלף אין? אני רוצה לקלף, אני רוצה לקלף מעלים גם כן, תעשה סלם תגיד, אפשר לקבל פילו? כן, יש לך סקית, תמלי לא תשים לי מפה שלו מתי, שלו מתי אבל תיתן לו בקשיש קצת אה, אותי אני תשאיר את זה כבקשיש, קח 200 זה לא מה היה לנו פה? מה? 177 ועוד 30 207, בסדר, בסדר, בסדר. זהו, יוסי מרוצה? כל בטח. מה שרצית? לגמרי, מה שאשתך רוצה? כן. מעולה. מוכן ללכת הביתה? הביתה, בדרך. יופי. שום, מתנה נהדרת.